אני דר הורוביץ, אני משער הנגב, אני בכיתה ט', וזו השנה הראשונה שלי בנטע. נטע זה פרויקט שמלמד אותך על מחשבים ועל ערכים, על איך להיות בן אדם, הוא גם מקשר בין כל מיני אנשים למיניהם, עדות. נטע זה חניכים שבאים עם המון המון יצירתיות, באים למצוא את הפוטנציאל שלהם, באים ללמוד עוד קצת על העולם הטכנולוגי הזה שהם כל כך אוהבים, ללמוד על איך להיות אנשים הרבה יותר טובים, איך לתרום לקהילה, איך להיות מעורבים יותר בקהילה. מגיעים לפה כדי ללמוד וליהנות, להיפגש גם עם החברים, ולקחת כל מפגש, משהו חדש, ידע על מחשב או לימוד חדש, משהו על החיים. נטע עוזר לי לממש את הפוטנציאל ולהצליח.